כן, חברים. כל הכבוד. כן, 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 כן. יו-יו. תראה לכולם איך אתה זוכה. אתה עושה לי בושות ביוטיוב. כל הכבוד. עוד קצת. אמא מתעללת בך, כן. אופה, מה זה תפסת? יאי, תפסתי. יאי, נו ותתפך. יו-יו, התוסק שלך מהמם, אתה יודע? זהו, יו-יו. יו-יו, בואי נה. יאי, צ'וצ'י. בוא, תראה לי איך אתה זוכל. קדימה, צ'וצ'ו. יו-יו, תותי. צ'וצ'י, איזה עוד כינויים אני יכולה לתת לך, הנסיך שלי. אמון אמור, יופי, כן, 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 כל הכבוד. יויו זוחל, כל הכבוד ליויו. קיבלת צעצוע בתור פרס, יאי. כל הכבוד ליויו, כל הכבוד, יפה מאוד, כל הכבוד יויו.